למה רבי נחמן? למה אנשים כל כך משתגעים ללכת לרבי נחמן? אנשים הולכים, משלמים. מה הסוד שם? רבי נחמן אמר לרבי נתן, התלמיד שלו, הוא אמר, זהו, אני ראיתי את הנשמה האחרונה שהולכת לרדת לעולם, אני כבר יודע את התיקון שלה, יודע מה טוב בשבילה בדיוק, ושרבי נחמן מכיר אותך חלק, והוא מכיר את השם כל כך טוב, הוא מכיר גם את הכוח של היצר הרע. זאת אומרת שכל עצה שהוא אומר לך, כל עצה צריך לקחת אותה ככה חזק כל כך ללב. רבי נחמן היה לו הרבה עצות שהוא היה נותן לצדיקים, לאנשים שהיו בסביבתו, אבל דבר אחד שהוא לא ויתר על זה אף פעם, שזה עצת העצות ובה כוללים כל התיקון של הנפש של הבן אדם. ראשון, זה סעיף שולחן ערוך, לא יעבור יום בלי סעיף שולחן ערוך, על כל פנים הלכה, והדבר השני והגבוה ביותר שאין למעלה ממנו, זה התבודדות. רבי נחמן אמר, התבודדות ומעלה עליונה וגדולה מן הכל. לא קם ולא היה יותר קדוש, יותר מזכך, יותר משנה את הבן אדם כמו ההתבודדות. התבודדות הדבר היחיד באמת שישנה אותך פנימי, לדבר עם השם בשפה שלך. רבי נחמן אמר, על כל פנים יקבע לעצמו שעה ביום לדבר עם השם. כאילו זה אבא שלך ממש לגמרי, על כל פנים רבי נחמן ציווה אותנו שעה ביום.